ליאור אליהו, ג'יימס בצבע רוצה כדור, אליהו מטייל, ג'יימס עוד איף קטנה, אוחיון שמה, עוד אחד, שון ג'יימס עכשיו שם את השתיים, וגם אותי אני מחפש את הסירה. אוחיון שם עם התערבות טובה, זה כדור של מכבי. 20 נקודות למשחק בקבוצה ש... הצד השני אליהו מגיע. נסה עכשיו לחדור פנימה. ג'יימס שם משתלט על הכדור. מגיע אוחיון, קטנה לליאור אליהו. אוחיון, כדור של מכבי. אוחיון מתלבט עם לחכות, אליהו אמר לו תן תן. שרלואה. אוחיון צריך לשחק ממש עם הגב לסל. מלט, זה מה שצריך להטריד אותו. נכנס לשחק. שרון להביא את הכדור, לא הולך טוב. מהפינה, בלו, מדייק. 27, שרלואה 26, מכבי תל אביב. אוחיון מרחוק. אוקיי, זה מנסה לחסום כל דבר ובמקום לשמור עליו נקי. 27, שרלואה 26, מכבי תל אביב. אוחיון מרחוק. אוקיי, מהשרלואה יוגב קלה פעם אחת ושוב ברחוק, אם שציבה לא לחפש אותו עוד פעם. הנה אוחיון הוציא אותו בגן עם שון ג'יימס, מוריד אותו נקי. אוחיון בצד השני, פארמר ממתין, לנפורד, אליהו. יוגב, ברבע הראשון זה נראה שזה הולך להיות משהו מאוד קל, מה קרה ברבע השני? קודם כל נתנו שם קבוצה עם יכולת אישית מאוד גבוהה, והם יכולים לעשות הרבה קבוצות בזמן מאוד קצר. מה שקרה לצערנו ברבע השני, וננסה לתקן את זה. מה דיוויד אמר לך עכשיו רגע לפני שירדתם? שאיבדתי את השחקן שאני צריך לשמור עליו. תודה רבה. בוא נגיד האחרון שאפשר לבוא אליו בטענות. יוגב סוף פה חוסם לו והוא מקבל את הכדור ממנו חזרה. אליהו יוצא אליו, מנסה לתת את הכדור. יוגב אוחיון קרא טוב את המסירה, זהו אליהו, יש איתו את דמי צמיד. אליהו עד הסוף, לא קדימה ליוגב. הדריקס עברה עליו. אמור אליהו שקלה 7 מ-9 האחרונות, הוא איש ירד לספסל. זהו יוגב אוחיון, שולח את זה לבלו, חופשי מאפי. ריבון בידיים של קריס קיל. יש לו את מלט גם בגן מתחת לסל, אבל הוא נושא ישר לידיים של יוגב. בגן, בסיבוב. לא הוא האיש מבחינת הבלגים צריך לקחת זריקות כאלה, ומכבי תנסה לנצל את הסמית עד הסוף. פחות מ-4 דקות. יוגב, דויד סמית, שוב חותר אל הסחל. ויסיל, סופו איתו, מפסים את בגן בצבע, על בלו. מכבי עכשיו מצופפת שם, ומצליחה לקחת את הכדור זו גיא פנימה. לרוטציה כמעט. אני חושב שמגיעות